לפני מיליוני שנים חיו בני האדם הקדמונים בג'ונגל באפריקה. מאפריקה ועד השקיעה האדם הקדמון היה עסוק בציד, בליקוד מזון ובהגירתו. בנוסף, נאלץ האדם להזדהר מפני חיות טורפות שטרפו את בני האדם הקדמונים. לא היה לאדם הקדמון איזשהו שעון או אמצעים טכנולוגיים אחרים, וכשהיה יורד החושך, האדם היה מסתתר במערות עד הבוקר. בני האדם הקדמונים פחדו מאוד בחושך משום שלא יכלו לראות מה קורה מסביבם והאם יש מי שמגיע לתקוף אותם. הלילה עבורם היה זמן מפחיד מאוד. האדם הקדמון הרגיש שהצייד עובר לו מהר, מזג האוויר מתקרר ומשך החושך מתארך. האדם הקדמון גם שם לב שכשמתעורר עדיין חושך. כשהחלו לרדת הגשמים, הסתתרו בני האדם הקדמונים במערות והתכסו בפרוות החיות שצדו כדי להתחמם. כשמזג האוויר היה נרגע והגשם פסק, הם היו יוצאים ממקום מחבואם ובוחנים את השינוי שחל בסביבתם. בהמשך, בני האדם הקדמונים שמו לב כי הימים מתארכים, הגשמים מתמעטים, האוויר מתחמם וזמן החושך מתקצר. בני האדם הקדמונים שמחו על התארכות הימים והתחממות האוויר. הם קפצו וצעקו משמחה. Created using Powtoon.